את התעשייה הישראלית אנחנו עושים לה כבוד. ועכשיו דיברנו על דרינקים ועל פינת הדרינק היומי של נועה, ולכן אני רוצה להגיד לנועה שקודם כל את המלכה שלנו, אם אפשר להראות את הכיתוב גם למצלמה. וואו! אלעד, אתה המלך שלנו. עכשיו, נועה, אני חושב את הבידוד כל שני וחמישה. תפסיק כבר עם זה! אני אגיד לך, לא ידעתי מי תשב כאן על הכיסא, אז הכנתי גם לירדן כוס. אמיתי. נהדר. ירדן כתבתי לאימא המאממת של גפן ולני. נהדר. מי שיכול להעביר לירדן? דאג להעביר לה את זה, כמובן. יופי, מצוין. חברים, בנה משקעות, כי אנחנו בנה לעשות שמח. רגע, אמרת איפה אפשר לקנות את זה? בנה משקעות. אוקיי, זה המשך. אתם יודעים, משקעות זה דבר שיכול להתחבר לחג בצורה קלה, כל אחד נכנס עם הבקבוק שלו, אבל אם רוצים להפוך את זה למשהו טיפה יותר מיוחד, אז כדאי לחרות על זה משהו, אוקיי? אז אפשר לחרות על כוסות, אפשר לחרות על בקבוקים, אפשר לחרות גם על מארזים כאלה. כן, לדיוויד באהבה, תודה רבה. סניפים יש מאפולה עד באר שבע, לבחור את הסניף הרלוונטי של בן המשקעות, ואתם לחלוטין נכנסים אל החג כמו שצריך. רק נגיד שאם אתם כבר שותים, תעשו את זה.